אוקיי, הלסן היום יהיה על האם אתה הולך להיות עשיר או לא. כדי לדעת אם אתה הולך להיות עשיר או לא, אנחנו אמורים להסתכל על המון המון סימנים ביד, אבל אני אנסה לעשות את זה קצר. קודם כל אני מסתכל על הגבעות שיש לנו ביד, יש לנו גבעות מתחת לאצבעות, כמו שהסברנו בשיעורים קודמים. יש לנו את הגבעה של ונוס. יש לנו גבעה של הירח, גבעת נפטון, מרקורי, כל הגבעות האלה. אם כל הגבעות הן נראות טוב וגם די גבוהות, כשכל גבעה הרי בעצם מצביעה על היכולת של אותה אצבע, למשל אמרנו לגבי מרקורי שזה לגבי עסקים יותר, לגבי יכולת דיבור. אז אם הגבעה די גבוהה, זה מראה לי על יכולת טובה של אדם להצליח בחיים. גם אני מסתכל על הקווים באופן כללי, קו החיים, או אם הוא קו שלם וברור, קו השכל וקו הלב. כל הקווים האלה הם יראו לי על יכולות כלליות שהן ממש ממש טובות. גם האצבעות אמורות להיות, ככל שהאצבעות ארוכות יותר, מראה לי על חשיבה נכונה, על יכולת ארגון, גם לגבי האגודל, האם הוא די גדול, האם הוא ברור, האם הוא חזק, כל הדברים האלה יראו לי על יכולות טובות של אדם להצליח בחיים. כשאני מסתכל אם בן אדם יש לו באמת הצלחה, אני מסתכל על כל מיני סימנים שבאמת יראו לי על הצלחה. למשל, לקו הזה קוראים Fatline, זה קו הגורל. ברגע שאנחנו רואים את קו הגורל ויש עליו, הרבה פעמים יש עליו משולשים, אוקיי? משולשים אוקיי, ככה זה משולש. יכול להיות שהמשולש לאורך קו הגורל, וככל שהמשולש חזק יותר וברור יותר, זה מראה לי שבתקופה מסוימת שבקו הגורל יהיה לאותו אדם יכולת להרוויח המון המון כסף. גם אם אני רואה קווים שעולים למשל מקו הגורל, למשל לאצבע הקטנה, זה מראה לי על יכולת שבאותה תקופה של אותו בן אדם, היכולת הדיבורית שלו, יכולת לכיוון למשל, כפי שהסברנו שמרקורי לגבי עסקים, אז זה יראה לי על יכולת מאוד מאוד טובה באותו זמן לכיוון עסקים. מה עוד? אם אני רואה למשל קו שיוצא מתוך הגבעה של ונוס, שדיברנו שוונוס זה גבעת האהבה, קו עולה לכיוון מעלה, לכיוון סאטן, לכיוון האצבע האמצעית, זה מראה לי הכסף של אותו בן אדם יגיע מכיוון הספאוז, מכיוון האישה, בזכות האישה שאשתו הוא יקבל המון המון כסף. מה עוד? קווים טובים. אם אני רואה פה מתחת לבוהן קו כזה שעולה לכיוון האצבע המורה, אוקיי? שיוצא מפה קו ברור ודי ישר, ויש סטאר, יש כוכב יפה על הגבעה של סאטן. זה מראה לי, סליחה, של האצבע המורה, זה מראה לי שהיכולות היכולות הפיקודיות של הבן אדם שיכול לשלוט בתור מנהל או משהו כזה, זה ממש ממש מוכח, הוא יצליח מאוד בחיים. גם כל המשולשים, ברגע שנמצאים בכף היד והם ממש ברורים, למשל קו החיים, זה מראה לי על הצלחה מסוימת של יכולות מאוד מיוחדות בזמן הזה, וגם קווים עולים לכיוון איזה אצבע, הרי שהסברנו כל אצבע מורה על יכולת מסוימת של כף של בן אדם, זה מראה לי על יכולות מסוימות של אותו בן אדם. בוא נמשיך הלאה. אוקיי, אם אנחנו רואים שיש לנו בעצם כמו אם כזאת, אם יש לנו,
בצורה כזאת, אוקיי? מתחיל, זה קו, זה הלייפליין, זה כאילו קו החיים, קו השכל וקו הלב. אם יש קו כזה שיורד לנו פה, ואז זה בעצם יש לנו בעצם, אם תשימו לב, יש לנו כזה את האות M שבעצם יוצא לנו. אם יש לנו את האות M והיא נמצאת בשני, שתי הידיים, זה יראה לי על הצלחה במיוחד אחרי ניסויים. ולא רק זה, ההצלחה תהיה בתחום של כתיבה. ותראו את זה, הרבה אנשים, גם ללא הצלחה כבר גדולה, הרבה אנשים שיש להם את ה-M הזו בשתי הידיים, זה יראה לי על אדם שיש לו באמת יכולות כתיבה מאוד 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 טובות. אם דיברנו על הקו הגורל, אם הקו הגורל יש לו קלשון בסופו של דבר, קו אחד הולך לכיוון אצבע המורה, קו אחד הולך לכיוון אצבע הטבעת, והקו הראשון כמובן שיפסק פה בדרך כלל. אם זה יראה לי על הצלחה מאוד מאוד גדולה, בן אדם יכול מאוד להצליח. מה שחשוב מאוד שקו הגורל באמת לא ימשיך לכיוון למעלה, לכיוון האצבע המורה, כיוון שזה יראה לי על הרבה כאבים בהצלחה, זאת אומרת ההצלחה לא תבום כל כך מהר. מה עוד דיברנו על זה? ככל שדיברנו על זה, ככל ש, אני לא זוכר אם אמרתי את זה כבר, ככל שהקווים ברורים יותר, אז יראה לי על הצלחה ברורה יותר. וגם יש עוד סימן שקוראים לזה פיש, אוקיי? הוא נראה ככה, בצורה כזאת. ברגע שהוא נמצא פה בקו בגבעת הלבנה, ככל שהוא מראה לי לאיזה כיוון הראש של, של הדג, אוקיי? יראה לי לאיזה גבעה הוא מורה. אם זה יראה לי כיוון למשל לגבעת המרקורי, לגבעת האצבע הקטנה, זה מראה לי על אדם שיהיה ממש טוב בעסקים והוא יצליח בצורה כזאת. אז אם זה יהיה לכיוון, למשל, לכיוון אצבע השמש, זה יראה לי הצלחה מאוד בפרסום. ובמיוחד אם יש לנו קו כזה פה ויש לנו ממש כוכבים על הקו הזה, שקו יחידי כזה שעולה לכיוון גבעת השמש, אז זה יראה לי על הצלחה מאוד כבירה, ואותו בן אדם יהיה ממש מפורסם, ותראו את זה בעיקר אצל שחקנים וכאלה דברים. גם בקטע של דבר נוסף מאוד חשוב, ראיתי שלאנשים שיש להם קו שהוא לא יורד כל כך בצורה כזאת, אלא הוא יותר ישר, זה יראה לאדם שהוא יעשה הכל כדי להצליח בחיים. ובמיוחד שהגבעה מתחת האצבע המורה היא ממש גבוהה, והאצבע המורה היא ממש ארוכה, זה יראה לי מאוד מאוד על הצלחה בחיים, שאדם יכול להיות מנהל טוב, ולא רק זה, שגם האצבע מרקורי, האצבע הקטנה, היא ממש גבוהה שיכול לדיבור ועל הכל. אוקיי, אני מקווה שנהניתם מהשיעור שלי. אם לא נהניתם, זה בעיה שלכם. ונשתמע. ביי ביי. תודה.